אני לא בן אדם קיצוני, אבל אני בהחלט מאמין בבוסט חזק של מוטיבציה ממוקדת בשביל לשפר את הבריאות בזמן קצר. כאן מרטין של, בן 30, בעלים של מועדוני קרוספיט רשמיים, יועץ תזונה, יזם בתחום הכושר, אבל בעיקר בחיפוש אינסופי אחר דרכים חדשות לעזור לאנשים לשפר את הבריאות שלהם. אני חי את זה כל יום. אתגר הקיטו קצר וממוקד, שבועיים בלבד, להזכיר לגוף מערכת שהוא כמעט שכח, איך להשתמש בשומנים כמקור אנרגיה עיקרי במקום הסוכרים והפחמימות. האתגר הזה תהיה לצד אנשים כמוך שעושים ריסט לגוף שלהם, ואני אלמד אתכם איך לעשות את זה נכון, בצורה אחראית, להימנע מטעויות והרגשה של חולשה מיותרת. רוב המשתתפים באתגר יורדים בצורה מהירה ומאבדים סנטימטרים מהבטן כבר בימים הראשונים. אפשר בהחלט לצפות לירידה של 2 עד 5 קילוגרם בשבועיים, תחושת שובע טובה, יותר אנרגיה וריכוז חד. מעבר למראה, זה בעיקר עניין של בריאות. אני לא רוצה שתגיע לרופא ותשמע שיש לך טרום סכרת או כבד שומני, ואם אתה כבר שם, אפשר לשפר את זה מהר מאוד. כשנתחיל את האתגר, נתחיל עם שיחת פתיחה מסודרת עם כל מה שצריך לדעת. במהלך השבועיים אנחנו בקשר רציף כל הדרך. תגובות, שאלות מקצועיות וכמובן שיתופים על ההצלחות בדרך. בסיום האתגר, שיחת סיכום עם הנחיות להמשך, ככה שתוכלו לדעת איך אתם ממשיכים את זה לבד או משלבים את זה עם חיים נורמליים. עלות האתגר לא גבוהה, במיוחד בשביל שתוכלו להגיד בקלות, "Fuck it, אני רוצה לנסות". זה כלי מדהים, זה יישאר איתכם לכל החיים, ויכול להיות שזה ממש ישנה את הצורה שבה אתם עוברים. תנסו, אתם יכולים להרוויח פה תועלת אסטרונומית. בוא תשמע מה יש למשתתפי האתגר האחרון להגיד. אז גבי אחרי שבועיים של קיטו, בוא נשמע מה יש לו להגיד. שלום לכולם, ניסיון מדהים. אחרי 40 שנה שאני טוחן פחמימות, כי אני אופה כל היום בורקסים ובגטים. כל החיים שלי אני בתוך מאפייה. תודה לעזרה של מרטין, הצלחתי ואני מצליח לא לאכול כלום במאפייה. אני לא טועם בורקסים, לא טועם לחם, לא טועם את הקודקודים של הלחם, כלום. זה משהו שאני לא דמיינתי לעצמי שאני אוכל לעשות את זה. בשבילי זה ניצחון עליי, כי הייתי מחביא חתיכות לחם בתוך הלחם, הקרקרים בתוך הכיסים. עכשיו אין לי כלום ואני לא מתגעגע, אני פשוט טוחן לפי ההוראות של מרטין קוטג' בבוקר, ב-9 בבוקר, לא ב-6 בבוקר שאני קם, ואני לא מנשנש כלום ואני מרגיש מעולה. תודה רבה למרטין. שחר אחרי שבועיים באתגר קיטו, בוא נראה מה יש לו להגיד. מאוד מעניין, קשוח יחסית. בהתחלה מרגישים איזשהו חולשה, כאילו חסרה אנרגיה כנראה מכל המתוקים. לאט לאט זה כאילו חוזר לאיזושהי שגרה. השומנים עושים את שלהם, הגוף כנראה מתרגל, כי אחרי 4-5 ימים כבר חוזרים לרמת אנרגיה סבירה, והקילוגרמים נשרו. בהתחלה יותר מהר, אחרי זה יותר לאט, אבל סך הכל חיובי מאוד. כמה סך הכל אחרי השבועיים? כמה הורדתי? 4.5. בשבועיים. ובהיקף של הבטן? 6 סנטימטר. וואי, מטורף. ועכשיו אתה משלב? עכשיו אני משלב. לא 100%, אבל בהחלט לא מסתכל יותר על העוגות והזה. ירד לי, לא הולך על זה יותר. אז אם מתאים לך לאכול בשר, דגים, ביצים, ירקות, גבינות, בלי פירות, בלי סוכרים, בלי בצקים, למשך שבועיים, לראות איך זה משפיע עליך ולראות את ההתקדמות המהירה הזו, לקבל כלי חדש בארסנל שלך נגד ההשמנה והמחלות. זה הזמן, זה באמת לא קשה, בוא נעשה את זה כמו שצריך. לחיצה פה למטה על הכפתור הכתום ואתה בפנים. אני מחכה לך.